שוב שלום לכולכם, אני כל כך שמחה שהצטרפתם אלינו לחלק השני של המפגש שלנו שעוסק בעקומת לורנס במדד ג'יני, שמי לימור, אנחנו במערכת השידור הלאומית שלנו, ובואו פשוט נמשיך. אז מה אנחנו, במה נפגוש בחלק השני של המפגשים? אנחנו, כמו שדיברנו גם קודם, אם אתם זוכרים, דיברנו על העובדה שאי שוויון בחלוקת ההכנסות משפיע גם על הצמיחה הכלכלית, ולא רק על מימדי העוני ועומק העוני וקו העוני, אלא גם על אלמנטים מאוד מאוד כלכליים, כמו הצורך בהמשך צמיחה כלכלית ברת קיימה. זאת אומרת, זה אינטרס של הממשלה ושל כולנו לדאוג שאי השוויון בין העשירונים במשק יהיה נמוך עד כמה שניתן. אנחנו גם נדבר על הנושא של כשלי שוק, שגם דיברנו על זה בחלק הקודם, שהעובדה שיש עוני ואי שוויון, שאנחנו פועלים ללא לאות לצמצם אותו, הוא בעצם גורם לנו לכשל כלכלי, לצורך במוצרים ציבוריים טהורים, וגם לכשל חברתי, לצורך במעורבות ממשלה אקטיבית באמצעות משטר סוציאל דמוקרטי, כדי לצמצם את אי השוויון בחלוקת ההכנסות. ושוב, כמו שאתם רואים, מאוד חשוב לי להדגיש שאנחנו פועלים כך לא רק משיקולים חברתיים, אלא בהחלט זה אינטרס אמיתי של הממשלה ושל כל האוכלוסייה, שאי השוויון לא יהיה חריף בחלוקת ההכנסות, שלא יהיה גדול, שהוא יהיה קטן עד כמה שניתן. וכמובן שאנחנו נציג את זה באמצעות עקומת לורנס, במדד ג'יני, נוכל לראות את המגמות שבתחום העוני ואי השוויון בחברה הישראלית. אני בהחלט יכולה לומר שמשרדי הממשלה מודעים ופועלים ללא לאות לצמצם את זה, ונוקטים במיסוי פרוגרסיבי, בתשלומי העברה, ובהחלט רואים תוצאות שאנחנו רוצים שימשיכו ויצמצמו את אי השוויון. אבל בהחלט אנחנו רואים תהליכים חיוביים במשק. שוב, את הקשר בין אי שוויון וצמיחה כלכלית, בשקף הזה אנחנו ננסה להבין למה עוני ואי שוויון בעצם פוגע בצמיחה הכלכלית, והמחקרים מוכיחים שהוא פוגע בצמיחה לא רק במדינות מתפתחות, אלא גם במדינות מפותחות, גם במדינות group of eight, group of seven, המדינות החזקות והמבילות, גם בהם יש בהחלט אי שוויון שצריך לצמצם אותו. ובואו תראו, אנחנו ממש מסבירים את זה, כי ככל שאי השוויון גדל, אז המשפחות לא מתקשות מאוד להשקיע בהון האנושי של הילדים שלהם, מתקשות לשלם להם עבור אקדמיה, לתת להם תמיכה בזמן הלימודים בתיכון, וכאשר הילדים של אותן משפחות מוחלשות, יהיה להם פחות כישורים נרכשים, איכות ההון האנושי שלהם תהיה נמוכה יותר, והפריון שלהם יהיה נמוך יותר, אז ההכנסה שלהם תהיה נמוכה יותר, הם ישתייכו לעשירונים הנמוכים במשק, הם יוכלו גם לתרום פחות בשוק העבודה, ולהסתכר פחות, ואחר כך בהמשך גם לקנות פחות, ואז גם התרומה שלהם לפעילות הכלכלית, בהיבט הצריכה יהיה נמוך יותר, כמו שכתבנו כאן. ובהמשך אנחנו גם יכולים לומר, שאם העוני יגדל, ויותר ויותר אנשים לא יוכלו להצטרף לשוק העבודה, כי לא יהיה להם מה להציע בשוק העבודה, מבחינת איכות ההון האנושי שלהם, ומבחינת איכות הפריון שלהם, זה ידרוש מהממשלה להעביר תקציבים ולהעביר תמיכות לאותם נזקקים, ואותם כספים במקום שילכו לתשתיות ולהשקעות בבריאות, ולהשקעות במים, בטכנולוגיה, במחקר ובפיתוח, הם ילכו לתמיכות לנזקקים, ואז כמובן תהיה פגיעה בצמיחה של המשק. כי אנחנו יודעים שאנחנו פועלים בחוק מחסור, בתופעה של מחסור. הכספים שהולכים לדמי אבטלה והבטחת הכנסה, לא ילכו למנועי צמיחה למשק. אז שוב, אנחנו רואים בשקף הזה את הקשר ואת המשמעות של המשך פעילות אקטיבית לצמצום אי שוויון בחלוקת ההכנסות, כאינטרס כלכלי של המשק. קצת מושגים כלכליים שאני בטוחה שעם המורים שלכם במהלך החדשים האחרונים אתם למדתם, אבל אנחנו רוצים לעשות קצת סדר לפני שנוכל לפתור שאלות בנושא של עקומת התמורה. אז מצד ימין אנחנו רואים את ההבדל קודם כל בין הכנסה כלכלית לבין פנויה. הכנסה כלכלית היא ללא מיסים ישירים, ללא תשלומי העברה עדיין, אלא זאת ההכנסה שמתקבלת בתמורה להגדלת התוצר של המשק, לדוגמה, שכר, רנטה, דיבידנדים, ריבית זכות. האנשים קמים בבוקר ועושים פעילות אקטיבית שתורמת להגדלת התוצר, הן באופן של
עבודה ושכר, הן באופן של קניית מניות וקבלת דיבידנדים, או קניית אגחים של הממשלה או של, של הסקטור העסקי וקבלת ריבית זכות, או שהשכרת מפעלים וחברות עסקיות, ואז קבלה של רנטה, רנטה זאת בעצם ריבית על נכס בתמורה להשכרת נכס. הכנסה פנויה זאת אותה הכנסה כלכלית שהפרט מקבל, אבל לאחר בניכוי, כמובן זה ביטוי חשבונאי, אז קודם את זה כמובן בכף, בניכוי מיסים ישירים ובתוספת תשלומי העברה. אז השוני בין הכנסה פנויה לכלכלית, שהכנסה פנויה תהיה הכנסה כלכלית לאחר שאנחנו מפחיתים ממנה את המיסים הישירים, ומוסיפים לה את תשלומי העברה. לדוגמה, בימים האלה מדברים על 500 שקלים לכל ילד במשפחה ועד 4 ילדים, אלה בעצם תשלומי העברה שהממשלה מעבירה כדי להתמודד עכשיו עם המשבר המאוד משמעותי שגם המשק הכלכלי עובר בעקבות מגפת הקורונה. תשלומי העברה הם אותם כספים שהממשלה מעבירה לאוכלוסיות מוחלשות, לאותם עשירונים נמוכים במשק, למשפחות חד-הוריות, לניצולי שואה, למובטלים, לאנשים שעובדים אבל לא מגיעים לשכר מינימום, הבטחת הכנסה, קצבאות לניצולי שואה, כמו שאמרנו. קצבאות ילדים זה למשפחות שבהם יש ילדים עד גיל 18, אלה הם תשלומי העברות שהמדינה מעבירה למשפחות מוחלשות ונזקקות. מיסים ישירים, מיסים שמורדים ישירות מתלוש המשכורת של ההורים שלנו, מהאנשים שעובדים במשק. מיסים ישירים כמו מס הכנסה, ביטוח לאומי ומס בריאות, הם מיסים שמורדים מההכנסות השוליות שלנו. כל המיסים הישירים בישראל הם מיסים פרוגרסיביים. כולם מיסים פרוגרסיביים שבהם אחוז המס השולי הולך ועולה ככל שההכנסה עולה. ואם אני שואלת אתכם עכשיו שאלה, אם המיסים עולים, אם אחוז המס השולי עולה, ככל שההכנסה עולה, אז אני כבר שומעת אתכם אומרים לי שזה מצמצם את אי השוויון. איזה אי שוויון? אי שוויון בחלוקת הכנסות פנויות, כי רק בפנויות יש את המיסים. אז מיסים פרוגרסיביים יצמצמו אי שוויון בחלוקת הכנסות פנויות, אבל לא ישנו את חלוקת ההכנסות הכלכליות, כי בהם אין עדיין מיסים ישירים. מיסים רגרסיביים, בדיוק הפוך, אחוז המס השולי הולך ויורד ככל שההכנסה עולה. ככל שאנשים מסתכרים יותר, הם ישלמו פחות מס שולי, וזה כמובן מחמיר אי שוויון. דוגמה קלאסית למיסים רגרסיביים, אלה הם מיסים בסכום קבוע. אם פתאום יטילו על כל בעלי ההכנסות מס קורונה בגובה 500 שקלים, על כל בעלי ההכנסות, כאן אנחנו מדברים על מיסים רגרסיביים, הם יחמירו את אי השוויון, אני מאוד מקווה שהצעה כזאת לא תועלה, ואני בטוחה שכלכלני האוצר יודעים את ההשלכות שלו. מיסים יחסיים, מיסים יחסיים מדברים עליהם כמס באחוז קבוע, מס שולי באחוז קבוע בכל רמות ההכנסה. שם נוסף זה מיסים פרופורציונליים. למה? הם שומרים על אותו יחס, על אותם פרופורציות בחלוקת ההכנסות. ולכן מיסים יחסיים לא משנים את מדד ג'יני ולא משנים את עקומת לורנס. המושג האחרון זה מס שולי. מס שולי זה בעצם המדרגת המס הגבוהה ביותר מההכנסה של העובד. כשאנחנו לוקחים עכשיו תלוש משכורת של אבא או אמא, מחפשים את המשבצת שבה כתוב מס שולי, וזאת המשבצת עם המדרגת המס השולי הגבוהה ביותר. היא תרד רק על ההכנסה השולית, אבל אם נלך אחורה, המס השולי אחר כך ילך וירד, כשיורדים אחורה לכיוון ההכנסה עד אפס, עד ההכנסה ההתחלתית של העובד, אבל המס השולי הוא מדרגת המס הגבוהה ביותר שהעובד משלם. אם אנחנו מחלקים את עקומת לורנס, אנחנו נחלק אותה לשני חלקים, לעקומת לורנס להכנסות כלכליות, ועקומת לורנס להכנסות פנויות. הכנסות כלכליות, המיקום של העקומה והשינוי בה, נקבע בהתאם לשוק העבודה ולשוק המוצרים. אז השווקים יקבעו מה יקרה בעקומת לורנס, אבל בלורנס כלכליות. אבל בלורנס פנויות הממשלה תחליט. למה? כי בלורנס פנויות הממשלה פועלת בתשלומי העברה ברמות שונות ובמיסים ישירים. בתשלומי העברה ומיסים ישירים משפיעים רק על הפנויות. עכשיו שימו לב, נדיבות יתר של תשלומי העברה יגרמו לתמריץ שלילי לצאת לעבודה, אז צריך לתת את התשלומים האלה אבל בזהירות יתרה.
וגם מיסים שוליים גבוהים מדי יגרמו לתמריץ שלי לצאת לשוק העבודה ולעבוד, אז גם כאן צריכים לעשות את זה במשורה, שהמיסים לא יהיו גבוהים מדי, כי אם הם יהיו גבוהים מדי, אנשים ירצו פחות להגדיל משרה, להגדיל שעות נוספות ומשמרות בגלל המס השולי. אז שוב, הכנסות פנויות מושפעות מהחלטות ממשלתיות בתחום תשלומי העברה ומיסים ישירים. אי שוויון בהכנסות כלכליות מושפעים מאיכות ההון האנושי שלי, מגובה השכר שאני אקבל, ממבנה שוק העבודה, מהמקצוע שלי, מהענף בפה אני עובדת, אם זה הייטק או לואו-טק, אם יש לי מקצוע מבוקש בעולם הגלובלי הכלכלי או פחות, בהתאם לשכר שאני מקבלת, בהתאם לכישורים המולדים והנרכשים שלי, זה ישפיע על ההכנסות הכלכליות. עכשיו, אם אנחנו מציגים עכשיו את עקומת לורנס להכנסות כלכליות, זוכרים שהכנסה כלכלית מושפעת רק מהאיכות ההון האנושי שלי, מהפריון שלי, מהכישורים המולדים והנרכשים שלי, מהמקצוע שאני מחזיקה, מהענף בו אני מועסקת, אז רק הדברים הללו ישפיעו. עכשיו, אנחנו רוצים להיות מאוד מאוד אופטימיים, אז איך אני מצמצמת את אי השוויון? אם אני לוקחת את עקומת לורנס ומתקרבת יותר לקו השוויון המוחלט, אתם רואים 45 מעלות, זה קו השוויון המוחלט, מדד ג'יני שווה 0. כשעקומת לורנס מתקרבת מעקומה בצבע שחור לעקומה בצבע אדום, מ-L ל-L1, יש לנו צמצום באי השוויון כתוצאה מהפרמטרים שאתם רואים כאן, ושטח אי השוויון יורד, ומדד ג'יני יורד ומתקרב ל-0. אז מאוד פשוט לזכור שככל שעקומת לורנס מתקרבת לחוצה זווית, שטח אי השוויון יורד, אי השוויון בחלוקת ההכנסות הכלכליות יורדות, ומדד ג'יני יורד ומתקרב לאפס. ואם אנחנו עוברים לעקומה השנייה שמדברת על חלוקת הכנסות פנויות, על מדד ג'יני, על מדד ג'יני להכנסות פנויות, הכנסות פנויות, מה שישפיע על זה, זה פעילות הממשלה, זאת אומרת, תשלומי העברה ומיסים ישירים, וכאן אנחנו נרצה שתדעו גם את החלק הפסימי יותר, אבל שנדע איך להראות את זה. כאן אנחנו מחמירים את אי השוויון, ואנחנו נעבור, בואו נראה מתי זה יקרה, נעבור מהעקומה השחורה לעקומה האדומה. אנחנו מתרחקים מהחוצה זווית, אנחנו מגדילים את שטח אי השוויון. בהתחלה השטח היה רק הקו הקלו בין העקומה השחורה לחוצה זווית. עכשיו שטח אי השוויון זה בין העקומה האדומה לחוצה זווית, אז שטח אי השוויון גדל, אי השוויון בחלוקת ההכנסות הפנויות גדל, מדד ג'יני גדל ומתקרב לאחד. מתי זה עלול לקרות? שהממשלה, אם היא תוריד את תקרת המס השולי רק לבעלי ההכנסות הגבוהות, תעלה סף המס לבעלי ההכנסות הנמוכות, תטיל מס בסכום קבוע, רגרסיבי, תקצץ בתשלומי העברה לאוכלוסיות נזקקות ומוחלשות, או תפחית את הזכאות למענקי העבודה. אם היא תנקוט בצעדים הללו, כמובן שאי השוויון יחמיר, נתרחק מהחוצה זווית. אני בטוחה שהממשלה יודעת ומבינה, ומשרד האוצר פועל בשילוב עם משרד הרווחה, עם משרד הכלכלה, ויש לו בהחלט את הרגישות החברתית לפעול לצמצום אי השוויון, מה שקורה כל הזמן בשנים הללו. אני רק מזכירה, בציר ה-X אנחנו כותבים אחוז מצטבר של משפחות, בציר ה-Y אחוז מצטבר של הכנסות, או במקרה שלנו פנויות בשקף הקודם כלכליות, ובונים ריבוע, סוגרים אותו, בונים ריבוע עם קו חוצה זווית שהוא קו מתמטי לכל דבר, ובואו נסכם את הדברים המאוד משמעותיים שעשינו היום, דיברנו על הסיבות לאי השוויון ועל התפיסות הכלכליות שקשורות בכך, הצגנו את הכלים הגרפיים, לורנס והכמותיים, ג'יני כדי להציג ולחשב, הבנו את הקשר בין עוני לבין צמיחה כלכלית, ויישמנו מצב של צמצום בעקומת לורנס להכנסות כלכליות, והחרפה של עקומת לורנס בהכנסות פנויות. הצגנו את זה בשני השקפים הקודמים. כאן אני מכינה לכם משימה הביתה, אתם כמובן אחרי שתראו את המצגת והכל מוקלט ותוכלו לראות את זה שוב ולעזר גם בקלסרים ובמחברות שהמורים לימדו אתכם, ואני בטוחה שהם עשו עבודה מצוינת. יש לכם כאן שאלה שבהתחלה אני מבקשת לראות את השינוי בין לורנס לבין ג'יני, אחרי זה למקם על עקומת לורנס את שני העשירונים העליונים לפני השינוי ולאחריו, ואחרי זה יש לנו שאלת אמר
שאלת ערכים, מעורבות רלוונטיות, ואני רוצה אתכם כאן להקשיב לכם מה הדילמה הערכית ומה ההמלצה שלכם, המלצה הכלכלית והחברתית שלכם, איך לצמצם את אותו אי שוויון, או שוויון, אולי לחזק אותו, לצמצם אותו, בואו לא נפתור את השאלה, זה אני אשמח שתעשו בבית. אני רוצה להודות לכם שהשתתפתם במפגש שלנו, תודה ותמשיכו להצליח, להתראות.